איזה מין דבר כזה מוזר, ששוב אני לבד ברחוב, ולא מצאתי אף אחד שיעשה לי טוב. בלב שלי יש המון מקום אם רק תופיע. איזה מין דבר כזה מוזר, שהתחפשתי למלאך, אבל נדמה שהבנים לא הסתכלו עליי כל כך עצוב, שאם לא התלבשת כמו זונה, גם קופידון לא יעזור. אם אין מחשוף אין אהבה, נו, הגבר, צדת משהו ערב? ערב חלש. לא נורא. לא רוצה לחזור לבד, עוד פעם להביא ביד, סך הכל רוצה למצוא לי מישהי זורמת, מישהי לא במחזור, שגם אוהבת מאחור, היא לא תפריע לי לגמור ולעוף הביתה. מישהו נחמד כזה שקט, שיתעניין בי באמת, ירצה לקום איתי כל בוקר ולשכב איתי לישון, כשהוא מביט בי בעיניים. בלי מבטים ונישוקים, בלי חפירות וחיבוקים, בלי כפיות ובלי שטויות, בלי ציפיות לקשר, לטייל איתו בלילה, להביא אותו הביתה, להביא בה כל הלילה עד שלא תוכל ללכת, שיבוא כבר במהרה, נו שתביא עוד חברה, העיקר שלא אלך לישון לבד הלילה. יש אלוהים. אני לא יודעת אם יש אלוהים, אבל לפחות מלאכים יש. לא יודע איזה מלאכים. אז תגידי, מה מלאכית כמוך עושה במקום כזה בשעה כזאת? אני חוזרת הביתה. בגן עדן. קו 16, תשאלי את הנהג איפה לרדת. איזה מין דבר כזה מוזר, שכשחשבתי שכבר אין סיכוי, הלילה כבר נגמר, זה לא יקרה הפעם, ופתאום אותך פגשתי. תן לי את היד שלך עכשיו, אולי גם את תתני לי, ונלך ברחוב הזה יחדיו, ואז את תגלי לי שבשבילך אני כאן שרה, וגם איפה שאת גרה, ונמשיך כך לאהוב אצל מי שגר יותר קרוב. אתה מאמין שמשאלות יכולות להתגשם? שלי מתגשמות ממש עכשיו.